מדיווחי רבנים למען זכויות האדם, ביום שישי האחרון גורש חקלאי פלסטיני מהכפר עוריף, מאדמתו החקלאית. עבודתו החקלאית הופסקה למרות שאדמתו נמצאת בשטח B שתחת שליטה אזרחית של הרשות הפלסטינית. מה שקרה הוא שאחרי הביטחון של ההתנחלות יצהר הגיע למקום, נתן פקודה לחיילים לגרש את אותו חקלאי, וכך נעשה. למרות שעמדנו בקשר עם מנהלת התיאום והקישור של צה"ל, לא הצלחנו לאפשר לאותו חקלאי להמשיך בעבודתו החקלאית. יום למחרת, שבת קודש, מגיעים מתנחלים מהמאחז גבעת רונן אל הכפר בורין, מתחילים לידות אבנים בתושבים. חיילים שעומדים ממש בסמוך לא עושים שום מאמץ למנוע את התקיפה, ואף מתועדים בווידאו נמנעים למנוע את אותה מתקפה. מה שקרה הוא, הכל החל בתלונה של תושבי המאחז גבעת רונן, כי נגנב מהם חמור. צה"ל במקרה הזה לא תפקד כרשות שאמונה על הסדר הציבורי, צריכה לחקור, לברר את האמת, אולי לקחת את החמור למשמורת עד שיתבררו הפרטים. לא, על סמך טענות בלבד צה"ל לוקח את החמור מהפלסטינים, נותן אותו למתנחלים של גבעת רונן. והכל בשבת קודש. תודה רבה.